תעשה מה שאתה אוהב ותאהב מה שאתה עושה. לפעמים זה לא מה שכולם מתכננים בשבילך. לעשות מה שטוב בשבילך. הכי קל בעולם זה לעשות מה שאחרים יאהבו. מה שאחרים ירצו לראות. מה שאחרים יגידו לך, כן, זה טוב, עשה את זה. זה הכי קל שיש. החלק הכי קשה זה להיות אתה. לעשות מה שאתה רוצה באמת. יש כל כך הרבה דרכים, כל כך הרבה אופציות לעשות מה שאחרים רוצים. ולא להיות אתה, ולא לעשות מה שאתה באמת רוצה לעשות. כי להיות אתה זה לא תמיד הכי מגניב. לפעמים הכי מגניב זה לחכות התנהגות של מישהו אחר, או לעשות מה שבאופנה עכשיו, או פשוט להיות כמו כולם, לעשות מה שכולם עושים. אני כאן כדי להגיד לך שהדבר הכי טוב שאתה יכול לעשות זה להיות אתה. הייחודיות שיש בכל אחד מאיתנו, אנחנו לא שכפולים, אנחנו לא רובוטים, אנחנו לא צריכים לעשות מה שאחרים עושים. כל אחד מאיתנו זה בן אדם אחר, כל אחד מאיתנו שונה, לכל אחד יש את הייחודיות שלו. וזה משהו שהרבה אנשים בזמן האחרון מפספסים ושוכחים ממנו, וזה חבל.